רב אלוף הרצי הלוי הביתה, ראש אמ"ן האלוף חליבה הביתה, מפקד פיקוד הרום האלוף פינקלמן הביתה, יש מפקד חדש בשטח שמגדיר את מטרות המלחמה, חנן בן ארי, אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, הקשב המפקד. מה המשימה? חוזרים לגוש קטיף, משחקים כדורעף חופים, מקימים את חוף נובה על החוף של עזה. כן, לחן עממי, מילים עממי, חושב שאלה משימות נורמליות. חנן בן ארי, זמר השנה, קונצנזוס לאומי, האיש שכולם אומרים עליו, כן, הוא דתי, אבל הוא משלנו, הוא אוהב כדורגל. המתנחל שהתנחל בלבבות, האיש שגרם לכולנו לזמזם החיים שלנו טוטים, בלי שנשאל של מי הקרקע שגידלו עליה את הטוטים האלה. הוא לא מסתפק במיתות חמאס והחזרת החטופים, הוא שר עם חיילים שטרף נכנסים לעזה על הקמה מחדש של גוש קטיף. ואתם יודעים איך זה שירים של חנן, הם מדביקים את כולה. מה התנתקות? הייתה טעות. עוד יגיע הזמן של החשבונות, על הקונספציות, על הסכמי אוסלו, דרך ההתנתקות ועד הבריחה מעזה. יש אחריות למי שלקח את ההחלטה על ההתנתקות? אנחנו צריכים לחזור שם לגוש קטיף. אני יודעתי. אני חושב שהרבה מאוד מאזרחי ישראל חושבים שצריך שם נוף לים, והנוף הזה צריך להיות, יכול להיות בצורה של בניינים אחרים, של יישובים אחרים. אתם מביטים דרומה אל מה שהיה פעם גוש קטיף. החלום של עוד נשוב לשם, כמו ששר חנן בן ארי, מתחזק? תראה, מדינת ישראל בתהליך עושה תשובה על חטא ההתנתקות. הושיבה לחבל עזה תהיה כרוכה גם בקורבנות רבים, אבל אין ספק שבסופו של יום עזה היא חלק מארץ ישראל, ויבוא היום שנשוב אליה. כן, לחן עממי, מילים עממי פופר. שרים בממשלת הימין על מלא מדברים על חזרה לגוש קטיף, מאשימים את ההתנתקות באסון 7 באוקטובר. ההתנתקות העלתה את חמאס, ההתנתקות גרמה לירי רקטות על ישראל, ההתנתקות היא בוגדת, ההתנתקות מחביאה את מוחמד דף בחם צוואר של אהוד ברק. או שלא. אדם רותח אחרי הטבח הנורא שחמאס ביצע בנו ב-7 באוקטובר, והרצון לנקום ברור, והרצון לקחת חלקים מעזה, אולי אפילו את כל עזה, ברור. אנחנו יצאנו מעזה, והם יורים עלינו ומשגרים לעברנו והורגים אותנו. אבל אני חושב שבכל זאת כדאי לפעול בשכל. תנו לי 3 דקות להזכיר לכם ולספר לחיילים הצעירים שבקושי נולדו בזמן ההתנתקות, מה באמת היה שם. ואם חנן בן ארי לא מאמין לי, הוא יכול לבדוק גם ב... ויקיפדיה. הנה זה בא. בשנת 2005 גרו ברצועת עזה בערך 1,700,000 פלסטינים. אתם יודעים כמה יהודים גרו שם? 8,600. 1,700,000, 8,600. וה-8,600 היו מפוזרים ב-21 יישובים. היה בגוש קטיף יישוב אחד, כפר ים, שבסיאו גרו בו 4 משפחות. 4. הן לא היו צריכות כפר ים, מזרון ים היה מספיק. חוץ מ-8,600 המתיישבים היהודים, הייתה בעזה גם מוגדת עזה, חיילים שהיו צריכים לשמור על המתיישבים. יישוב כמו נצרים, שבזמן הפינוי היו בו 60 משפחות, הובטח על ידי 500 חיילים. זה בערך 2 חיילים על כל מתיישב, וזה לא ככל מתיישב היה צריך חייל חלבי וחייל בשרי, זה כי היה מסוכן שם. הילדים שגרו בגוש קטיף, הם היו צריכים להגיע לבתי ספר בליווי רכבים משוריינים של צה"ל. אם היום הם רוצים לשלוח את הילדים שלהם לחזור לחיות ככה, כנראה שהם לא למדו הרבה בבית ספר הזה. 1,700,000 פלסטינים, 8,600 יהודים, 0.5% מהאוכלוסייה ברצועת עזה, והחצי אחוז הזה התפרס על שטח של 20% מרצועת עזה. זה שטח עצום שהיה צריך להבטח. אולי כדאי לזכור את זה לפני ש... חוזרים לגוש קטיף. רגע, לפני שחוזרים. הימין, מאז 7 באוקטובר, מנסה לצייר תמונה כאילו גוש קטיף היה מין רצועת ביטחון, מגן אנושי שחצץ בין העזתים לתושבי העוטף. אבל למה לצייר תמונה כשאפשר לראות מפה? תראו, כמעט כל היישובים היו בדרום מערב הרצועה, על חוף הים. על מי הם הגנו? את מי הם היו יכולים להציל? את נמו? גוש קטיף לא שמר ולא חצץ ולא הגן, וגם לא היה פה שקט לפני ההתנתקות. הירי של הרקטות מעזה לעברנו לא התחיל בגלל ההתנתקות. ב4 שנים שלפני ההתנתקות נורו מעזה כמעט 6,000 פצצות מרגמה ורקטות קסאם לעבר יישובים ישראלים, גם בגוש קטיף, גם בעוטף עזה.
בשנה וחצי שלפני ההתנתקות נרצחו ברצועה יותר מ-50 ישראלים בפעולות טרור. אז כשחנן בן ארי מבקש מהחיילים בקהל... תעשה כפיים לגוש קטיף, מגיע לגוש קטיף. כדאי שהחיילים יעשו כפיים עכשיו, כי כשהם יחזרו לגוש קטיף, הידיים האלה יהיו עסוקות בלהחזיק רובה. אנשי הימין על מלא מספרים לכם שמי שאשם בכל מה שקורה עכשיו הוא אדריכל להתנתקות, אריק שרון. והחיילים שעוד לא נולדו אז, הם בטח מדמיינים לעצמם את אריק שרון בתור איזה שמאלני יפה נפש, אוהב ערבים, טבעוני שמחבק כבשים. אבל אריק שרון בזמן ההתנתקות היה יושב ראש הליכוד. את ההתנתקות עשה הליכוד. ואתם יודעים מי תמך בהתנתקות? מי הצביע 4 פעמים בעד ההתנתקות? בנימין נתניהו, בעד. אותו אתם מכירים, נכון? תוכנית ההתנתקות הייתה תוכנית של הימין, בהובלת הליכוד ובתמיכת נתניהו. ויודעים מה? נניח, רק נניח שההתנתקות הייתה טעות. לא היה לו מספיק זמן לתקן אותה? מאז ההתנתקות עברו יותר מ-18 שנה, ב-13 מהן ראש הממשלה היה נתניהו, שמאז 2009 מבטיח... אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. ספוילר, הוא לא מוטט. להפך, נתניהו חיזק את חמאס כדי להחליש את הרשות הפלסטינית, כי הוא לא רצה לוותר על שום התנחלות, שום מאחז ביהודה ושומרון. ולכן הוא אפשר לחמאס לקבל מיליארדי דולרים במזומן, ושחרר לעזה למעלה מ-1,000 מחבלים. אז החיילים ששרים עם חנן בן ארי חוזרים לגוש קטיף ומוחאים כפיים בהתלהבות, אני חושב שאתם צריכים לדעת. בגוש קטיף הייתה אוכלוסייה יהודית קטנה מאוד, שחיה בלב המון עזתים, הניסיון הבלתי אפשרי להגן עליה גבה הרבה מאוד קורבנות, ולכן הליכוד, הימין, הוציא אותנו מגוש קטיף. אם ננסה לחזור לשם, אז הכדורים שהחיילים יפגשו לא יהיו מהכדורף חופים שחנן בן ארי מבטיח להם. חזרה לגוש קטיף היא לא המטרה של המלחמה הזאת, אסור שהיא תהיה המטרה של המלחמה הזאת, ואת הדיבור הזה צריך לעצור עכשיו. זה לא רק נזק הסברתי בעולם, זאת גם שאיפה מסוכנת לנו, לילדים שלנו. חנן בן ארי הוא אולי אלוף העולם בליפול ולקום, אבל אנחנו שלחנו לגוש קטיף כבר מספיק חיילים שנפלו ולא קמו. בואו לא ננסה לעשות את זה שוב.